עזי. ניסיתי לקבל לישיבה תיכונית, אבל בסוף השתתה התוכנית. אמרו לי תבוא, תבדוק את הדר, אמרתי נראה, יהיה נהדר. באתי לציקה, קבענו פגישה, אמר לי תנאי, חצאית וכיפה. עשיתי מבחן, היה לא נורא, לחשו לי באוזן, קבלה בטוחה. שמינית הדר, שמינית הדר, קח אותי לתיכון הדר. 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 איפה עזי? קמתי בשתיים, פספסתי בגרות. איציק אמר לי תיקח אחריות. אמרו לי תבוא בשלישי הכתרה, אבל השכבה בשדה תעופה. עם רזי בחוץ, כולם מעשנים, ובזמן הזה אותו מחפשים. כמו ששולח תמונה בקבוצה, מישהו ראה את כל השכבה. אם הוא ירוץ ישר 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 ישר, ובסוף יגיע לשמינית האשפה. שמינית הדר, שמינית הדר, קח אותי לתיכון הדר. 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 אני רוצה להגיד משהו, זה לא עובד ככה אחי, זה לא היה, אבל זה לא עובד ככה. זרקו לתפוז, אני לא שותק על זה. שואלים מה עושים שנה הבאה, זה למכינה, זאת הצבא. בסוף של היום, כשכלום לא נשאר, כולנו נחזור שמינית הדר, שמינית הדר, קח אותי לתיכון הדר. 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 גמור מי שלא מגיע. קפוצ'ון זה כשקר וכובע זה נהדר, אבל אצלנו באדר כיפה זה העיקר. סוודר זה כשקר, צעיף זה לצוואר, אבל אצלנו באדר חצאית זה העיקר. לה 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 לה.